לכולם. בוקר טוב לכולם. אדוני שר הביטחון, רב אלוף המילואים, חבר הכנסת בני גנץ, סמנכ"ל וראש אגף משפחות, הנצחה ומורשת במשרד הביטחון, מר אריה מועלם, משפחות שכולות, משפחות לוחמי תש"ח שנפטרו עם השנים, לוחמות ולוחמי תש"ח שאיתנו כאן, מכובדיי כולם. לפני מספר דקות הנחת, אדוני, יחד עם ילדים, נכדים ונינים, בני משפחות של לוחמות ולוחמים, אלו שעודם ואלו שאינם, את זרי הכבוד על השלדות משורייני תש"ח הניצבים לצד הכביש כאן בשער הגיא, לקראת יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, תשפ"א, שיחול בשבוע הבא. שער הגיא, באב אל-ואד, זה המקום שמסמל כל כך את המאמץ העיקרי בחלקה הראשון של מלחמת העצמאות, או כפי שהגדיר זאת אז מנהיג היישוב היהודי בארץ ישראל, דוד בן גוריון, זכרנו לברכה: ירושלים תוכל להתקיים ללא מדינת ישראל, אך מדינת ישראל לא תוכל להתקיים ללא ירושלים. היו אלה לוחמות ולוחמי פלמ"ח, החטיבה המגויסת של ההגנה, שהשנה אנו מציינים 80 שנים להקמתה, מפלוגות ומגדודים, שעל בסיסם הוקמה ב-16 באפריל 1948 חטיבת פלמ"ח הראל, בפיקודו של יצחק רבין, זכרונו לברכה. הם, לצד וביחד עם לוחמי חטיבות ההגנה, בראשם חטיבת חיש עציוני הירושלמית, וכן חטיבות גבעתי, אלכסנדרוני, קרייתי ואחרות. ואיתם, חשופים בצריח, בתא הנהג, במשאיות ובאוטובוסים, הנהגים, אזרחים מן השורה, שגויסו עם רכביהם מהקואופרטיבים השונים ברחבי הארץ. כמו גם אזרחים ופעילי ארגונים שסייעו בהעמסה בתל אביב בפריקה ופיזור האספקה לתושבים בירושלים. כל אלו לקחו חלק במאמץ הלאומי הכביר, שמטרותיו היו להבטיח ולקיים את שרידותו של היישוב היהודי הנצור בירושלים, 100,000 מתוך 600,000 תושבי הארץ היהודים אז, את היותו של ציר נסיעה פתוח ומאובטח מהשפלה אל העיר, ואת היותה של ירושלים, ונובע מכך גם השטחים השולטים על הדרך אליה, חלק בלתי נפרד במדינת ישראל, שעתידה הייתה לקום והוכרזה בהמשך תוך כדי הלחימה. לפני שנה, ביוזמת משרד הביטחון, אגף משפחות הנצחה ומורשת, בעטייה של מגפת הקורונה וביטול הטקסים בבתי הקברות הצבאיים, הוזמנו לוחמי תש"ח ונכדיהם לפריסת דגלי המדינה והנחת זרי הכבוד על שלדות משורייני תש"ח כאן בשער הגיא, לכבודם של מאות החללים, לוחמות, לוחמים ואזרחים, שכולם כולם חירפו נפשם למען העיר והדרך אליה, למען תקומת האומה בארצה ובמדינתה. השנה נקראנו שוב לדגל, הפעם בהשתתפותך, אדוני, ועל כך תודה והערכה. לצידם של ההולכים היו שם גם חבריהם, רעים לנשק, שראו את נפילתם, שחוו בגופות המחוללות שהוחזרו משדה הקרב, שנשכו שפתיים והמשיכו כמילות סיום הבית החוזר בשיר קרב הראל, אך אנו עוד נקום. והם בהחלט קמו, והמשיכו, והגיעו לקווי הסיום, לקווי ההכרעה, שהקיפו את גבולות ביטחונה של מדינת ישראל. בין הנוכחים כאן איתנו במעמד זה שביקשת להיות בו, קרוביהם של שלושה מחללי הקרבות בדרך אל העיר, שלושה מבין מבקיעי הדרך לירושלים בתש"ח, שלזכרם ולכבודם, שלהם ושל הרבים האחרים, נידון לעת הצפירה בשבוע הבא. נחום אריאלי, זכרונו לברכה, מפקד פלוגה בגדוד החמישי שער הגיא, שנהרג בקרב הטסטל ב-8 באפריל 1948, בפקדו על כוח פלמ"ח שנחלץ לעזרת לוחמי גדוד מוריה מחטיבת חיש עציוני, בניסיון משותף שלא צלח למנוע את כיבושו מחדש של הכפר על ידי ערבים. בן דודו, נחום לייזרמן, נמצא כאן איתנו. שמעון אלפסי, זכרונו לברכה, מפקד מחלקה, סגנו של אריאלי, שנהרג אף הוא בקרב בקסטל ב-8 באפריל 1948. שמעון היה זה שפקד אז על הלוחמים, הטוראים ייסוגו, המפקדים יישארו מאחור לחפות. אותה קריאה שהפכה יסוד ערכי למושג אחריי ברוח צה"ל, אז וגם כיום. אחותו, רות אלפסי משולם, כאן איתנו. מכבי מוצרי, זכרונו לברכה, קצין המנהלה ומארגן השיירות, שנפצע קשה בג'יפ הפיקוד על השיירה הגדולה, שיירת הראל, בהתקפה מהמערב ליד הכפר דיר איוב, ממש קרוב לכאן, ב-20 באפריל 1948, ונפטר כעבור ימים. בן 34 היה בנפלו, נשוי ואב לבן ובת,
אלונה קרן מכבי שנמצאת כאן איתנו. אני מתכבד להזמין את גברת אלונה קרן מכבי, ביתו של מכבי צוברי, מוצלי סליחה, זיכרונו לברכה, לאמירה תזכור. הקהל מתבקש לנו. תזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילת המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו האלימים, וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. אפשר לשבת. אני מתכבד להזמין את שר הביטחון, רב אלוף המילואים, חבר הכנסת בני גנץ, לשאת את דברו. מכובדיי, בוקר טוב לכם, ותודה שנתתם לי את ההזדמנות גם ביחד להניח את הדגל ואת הזרים, לראות איתכם ולו לזמן קצר הבוקר. סמנכ"ל וראש אגף משפחות הנצחה ומורשת אריה מועלם, משפחות יקרות, לוחמות, לוחמים, חבריי כולם. אלפי פעמים עשיתי במהלך חיי את הדרך מהשפלה לירושלים ובחזרה. אני עושה זאת עשרות פעמים בשבוע. מאות אלפים עושים את הדרך הזו בכל יום, חולפים על פני שלדות המשוריינים ומערים בדרכם לעבודה וממנה, כמעט ולא מתעכבים על הזיכרון המוחשי הזה שמונח לצידנו, מונח לפנינו. עבורי, כמי שנולד לאחר קום המדינה, כשהדרך לירושלים הייתה כבר מובנת מאליה, אין דבר מובן מאליו בגבורתם של לוחמי השיירות. אין דבר מובן מאליו בריבונותנו על ירושלים ועל הארץ. ריבונות שהושגה בדם ובמאבק עיקש וצודק על חירותנו. לתושבי ירושלים הנצורה לא היה אז סיכוי אילולי תושייתם ונחישותם של אנשי השיירות, החלוצים, המאבטחים, אנשי ההגנה, הסוכנות ובהמשך הפלמ"ח, וכל אלה שפעלו עד למבצע נחשון. התעוזה, הנחישות המתמשכת, האומץ והנכונות להסתכן ולהקריב על מנת לשמור על האחיזה בירושלים ועל חייהם של תושבי היהודים, הם מורשת שמדינת ישראל וצבא ההגנה לישראל נושאים עמם בכל יום במערכה הממושכת על הגנת המדינה. עם שאינו מכבד את עברו, אמר יגאל אלון, גם ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. ואנחנו זוכרים ומכבדים את עברנו, ועל כן, על אף הקשיים, ההווה שלנו עשיר. עלינו לזכור תמיד, לנצח שמור לנצחותינו, את שמותינו, כמו שנאמר, שאנחנו חזקים ביחד כתנועה, כעם, כקולקטיב. רוח הפלמ"ח, רוח הלחימה וגם רוח צה"ל כיום אינה שייכת באופן אישי לאף מנהיג, מצביא או אדם, חשוב ככל שיהיה, ויש רבים כאלו, אלא היא מורשת שעלינו לשמור ולכבד
בשם כל הלוחמים, בשם כל הפעילים, בשם כל הגופים, לשמור ולכבד גם למען עתידנו המשותף. כמי שנמצא במערכת הביטחונית כבר למעלה מ-40 שנה, אני יודע היטב כמה אנו מתנהלים בצורה ערכית מול אויבים שמבססים באופן מכוון קיני טרור כנגד אוכלוסייה אזרחית, והם עושים זאת מתוך אוכלוסייה אזרחית במכוון. מכובדיי, אמש החלטנו להגיד להחלטה השגויה של בית הדין בהאג לפתוח בחקירה כנגד מדינת ישראל, ואני מאמין שהצדק יצא לאור. זה לא רק עניין של חוסר סמכות טכני-משפטי של בית הדין, זה עניין של צדק ומוסר, של ערכי לחימה מוקפדים, של אמת ושקר, של מדינה דמוקרטית עם מוסדות משפט חזקים, ערכים ברורים, כללים וחוק, מול החלטה עיוורת וחסרת צדק. אני בטוח שמדינות רבות יבינו שאין מקום לחקירה, שהיא עשויה לפגוע במדינות רבות אחרות בעתיד, וכמובן שחקירה כזו תקשה על היכולת שלנו לפתח את יחסינו עם הפלסטינאים ואת המצב באזור. ובחזרה לימים אלו, חברים יקרים, אנו נמצאים מספר ימים לפני יום הזיכרון ויום העצמאות, שמזכירים לנו את הגבורה האישית והלאומית של לוחמי הפלמ"ח ושאר המחתרות שהרכיבו את צה"ל. אתם, בני דור תש"ח, נתתם לנו את התשתית לצה"ל, אבל לא פחות מכך, הורשתם לנו את ערך הרעות, החתירה למגע והדבקות במשימה. על כך אני מבקש להודות לכם היום, 80 שנה אחרי, ותיקי הפלמ"ח ודור תש"ח. אני מצדיע לכם. תודה רבה, אדוני, על דבריך, על השתתפותך בהנחת זרי הכבוד, על השתתפות משמעי השיירות לירושלים בתש"ח, במעמד זה כאן. תודה, אדוני, על דבריך, על השתתפותך בהנחת זרי הכבוד, על השלדות משוגעי השיירות לירושלים בתש"ח, ובמעמד זה כאן, לקראת יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה תשפ"א. בהזדמנות זו, אני מבקש להודות לרשות הטבע והגנים על הובלת והקמת אתר מורשת חשוב זה, ולשלוח איחולי החלמה למנכ"ל הרשות, מר שאול גולדשטיין, שנבצר ממנו להשתתף כאן באירוע. נחתום בצפייה משותפת בסרטון סיום מיצג המורשת, ולאחריו ניפרד בתודה ובהערכה לכל המשתתפים. נבקש מהקהל להמתין עד לעזיבת השר, ולאחר מכן כולם מוזמנים להניח דיסקיות על הערך הנבחר על ידכם בקיר הערכים בחוץ, ולהצטרף לביקור מלא במיצג המורשת. תודה רבה, לשבת שלום. להזכרה בקריית הנביא. עמדנו שם בשקט. ביקשתי כחלק מהדברים שלי בעצם לא להגיד כלום, רק לעמוד ולהקשיב. וכשאתה בשקט, אתה פתאום שומע את הכביש, אתה שומע מסוק שעובר, אתה שומע את החיים. וככה בעיניי נשמע ניצחון. והניצחון הזה הוא כולו שלכם. של העשייה שלכם, של ההורים, של הסבים, של הסבתות, של כל מי שפעל, דור תש"ח באשר הוא. וכשאני חושב על זה באמת באופן אותנטי, אז אנשים נוסעים בלי תשומת לב, מקללים על הפקקים. זאת אומרת, תחשבו שזאת הבעיה, שיש פקקים בדרך לירושלים, שלא שיש אויבים שלא מאפשרים להיכנס, אלא שיש פקקים שמקשים על הכניסה לירושלים. איזה הישג זה, והוא כל כולו שלכם. אז אני רוצה להגיד לכם שוב פעם תודה רבה, ולאחל לכם יום זיכרון ראוי ויום עצמאות שמח. הזיכרון הוא ראוי, ויום עצמאות צריך שיהיה שמח. אני יודע שעברנו שנה נוספת. ממשלה טובה. אני יודע שהייתה שנה לא קלה מבחינה לאומית ומבחינה אישית סביב נושא הקורונה והמשמעויות שלה,
אני מאוד שמח על הבית הזה ועל ההקמה שלו. אני חושב שכמה שיותר אנשים יבקרו פה יצליחו במעט מאוד זמן לקבל הרבה מאוד רושם על מה באמת היה העניין הזה, ובאמת אני חושב שזה בסיס לעתיד חזק ומחוזק שלנו. תודה רבה לכם על העשייה אז, תודה רבה לכם על העשייה היום. אני רוצה ללחוץ לך את היד. בבקשה, אני מסיבה. מגדוד 50. מגדוד 50. תודה רבה. תודה.